כמה תודות. אז קודם כל תודה רבה מקרב לב למי שהגיע הנה הערב. תודה רבה מקרב לב למי שנוכח בתקופה האחרונה שאנחנו עוברים, והמון תודה למרצים שלנו היום, שכל אחד מהם היווה בצורה כזו או אחרת מטפל עבור אמי, בחום, באהבה, רצון מלא וכוונה עמוקה לעשות טוב, ממש כמו כאן היום. אז לכל מי ששואל כיצד אנחנו מתמודדים או איך אנחנו בתקופה האחרונה, אגיד שאנחנו מנסים להתרכז במה שטוב. איבדנו המון ואין בכך ספק. אף אירוע משפחתי החל מארוחת שישי ועד לנופש של סוף שבוע מלא אינו שלם ולא דומה לשנים הקודמות. החסר לא מסתכם באדם אחד שחסר לנו כעת, בכל אחד מאיתנו חסר איזשהו. ומצד שני, וזה אולי המסר החשוב, עדיין יש טוב, זה הרבה. אצל כל אחד מאיתנו התגלה חלק מההווייתה של אמא שלי. החוויה המשפחתית הקשה שחווינו גרמה לנו להתעקד עוד יותר, להיות גרעין מאוחד אל מול אתגרי החיים, קלים כקשים שיהיו. למדנו מאמא להסתכל תמיד על חצי הכוס המלאה, לא לחפש מה חסר, אלא ליהנות ממה שישנו. אז הנכדים מאירים בחיוכים ובצחוק מתגלגל את האירועים המשפחתיים, השכנים היקרים שלנו שתמיד כאן לצדנו, והחברים הטובים שמלווים כל אחד מאיתנו במסגרות השונות בחיים, מקלים על כמה שאפשר על המצב הקיים ומתאמצים להסב לנו נחת רוח. האירוע הזה, לצורך העניין, הוא תמצית הטוב שיצרנו בחלוף השנים. אנחנו נהנים לראות את כל האנשים שמגיעים לכאן, כל חיבוק וכל חיוך שמתקבל כאן, מהווה במקצת את צוואתה של אמי, חברותה, ביחדנס, טוב בין כולם. אז היום אנחנו נזכה לשמוע הרצאות מפי אנשים יקרים מאוד לליבה של משפחתנו. אני אספר לכם משהו קצר. אתם יודעים מה אומרים, טוב שכן טוב, מאח רחוק. אז השכנים שלנו הם בלשון המעטה שכנים טובים. ואם נרחיב, אז זה משהו מיוחד. אותה היכרות שהחלה עם תחילתו של הפרויקט נווה אפק, השכונה הצבאית, וכבר 29 שנים, שהיא רק מתחזקת יותר ויותר. הם צנועים בכדי שאכביר במילים על כמה הם מוערכים בעיניי ובעיני משפחתי, אבל אני רק אגיד שהם ידעו להיות איתנו גם בשמחה וגם בעצב. גם בימים בהירים ויפים, אבל גם בימים שהכל נראה היה אפור. אני גדלתי בבית עם 4 חצרות. הייתי משחק עם הכלב של יוני, זורק לסל בגינה של אורי, ובעיקר מביא כדורים שעפו לי לגינה של ג'ינג'י. בכל ערב ראש השנה וליל הסדר, כאשר חוזרים מבית הכנסת, כולם עוברים אצל כולם לאחל שנה טובה, וחג שמח. בכל פעם שמשהו חסר, אז כמובן שעומר תקפוץ לגילה רגע להביא. גם התקופה האחרונה שעברנו כאן עם אמא, הם תמיד היו איתנו. תמיד ידעו איך לחזק ולתמוך, להביא את המטעמים המדויקים שהתאימו לאמא וכאלה שהתאימו לאבא. להתפלל בלב שלם לרפואתה של אמא. הם תמיד ידעו מתי לחבק, אבל גם מתי לתת לנו את הספייס שאנחנו צריכים. אז היום אני רוצה לומר תודה רבה על 29 שנים של חיים בשותפות, שותפות של ממש. ובאותה הזדמנות לאחל בשם המשפחה המון מזל טוב, ליום הולדת של יוני ואורי, שכנינו היקרים, לעוד הרבה שנים של בריאות, נחת ושמחה. אז רגע לפני שאנחנו מתחילים עם ההרצאה הראשונה שלנו לערב, אני אבקש מכם לכבד את 3 השינים הבאים ועוד סין אחת. אז אחד זה שקט בטלפונים, בסדר? אם מישהו יכול להעביר עכשיו לשקט, אני גם נוודא את זה כבר על הדרך. השין השנייה זה שוויץ, אנחנו רוצים שיהיה פה אווירה של שלום והדדיות, אז לא נכנסים לפוליטיקה, זה דברים שאנחנו מסכימים לפעמים ודברים כאלה. הדבר השלישי זה שיתוף פעולה ושיתוף בכללי. אם צריך בהרצאה להביע איזשהו משהו, לספר משהו, דברים על אמא גם אם יש, אנחנו נשמח שתשתפו. והסין שאני מבקש זה שיחות פנימיות. תשאלו בלי שיחות פנימיות כי אנחנו גם מקליטים, וגם זה לפעמים קצת מסב את תשומת הלב של המרצה, של האנשים כאן, כדי להקשיב. וכעת אני מתכוון להזמין לכאן את ג'ינג'י, השכן היקר שלנו, אשר פעמים רבות מצא את הדרך להשמיע באוזני אמנו, לפני או אחרי התפילה, דברי תורה מחכימים, והסב לה ולכולנו קורת רוח בזמנים הקשים. הפרשנויות של ג'ינג'י הן תמיד מעניינות, מדברות בגובה העיניים, ובחלק מהמקרים הן פרשנויות של מחוץ לקופסה. היום הוא מדבר על משברים באמונה ובמנהיגות העם בעם ישראל, כפי שהדבר משתקף מתוך פרשת השבוע הנוכחי, שלח, ופרשת השבוע הבא, קורח. קבל להזמין את ג'ינג'י. תודה לעומר, חכניס זום, נכון? כן.
אני לא אומר על הדברים החברים. תודה כמובן למשפחת בכר על הארגון שלה. חוג הזה מדי פעם הולך ומתעצם, ומשתבח עם זמן. תודה למוישלה שעזר לי להכין את המצגת הזו, מכל הלב, וגם בשעות הקטנות של הלילה. אני הולך לדבר, לא יודע אם הייתי מכיר את המילה משברים, כמו על בניית האמונה בתקופה של בני ישראל מרגע שהם נמצאים במצרים, עד רגע שהם יוצאים, עד המשבר המפורסם הגדול ביותר של שליחת המרגלים, שנדבר עליו. החלק השני, אנחנו לעסוק בנושא של מנהיגות, יותר נכון, איך משה מתמודד עם המנהיגות, או איך הוא לא מתמודד עם המנהיגות. כי לא בכל המקרים הוא ידע להתמודד עם המנהיגות. אז יש לנו בעצם שני נושאים שהם די קשורים ביניהם. למה? מכיוון שאם ניקח את השנים שבהם בני ישראל היו במצרים, 210 שנים, מה הם עשו שם? היו עבדים. לא בנו קהילה, לא בנו תרבות יהודית. בעצם חיו מתחת, כמו שאומרים, מתחת לקו. ללא שום, הייתי אומר, אבא. לא היה להם אבא. כשהם מסתכלים על האמונה במצרים, לא הייתה אמונה. אומרים שבני ישראל היו ב-49 שערי תרומה, שעוד מעט הם היו נשארים לעד במצרים. הם הצליחו לצאת משם, אבל הם חיו כל התקופה במדרון חלקלק ביותר ללא שום אמונה. לא הייתה אמונה במצרים. נכון. כשמסתכלים על המנהיג משה רבנו, שהתמנה על ידי הקודש ברוך הוא, תחשבו שנייה בהיגיון. מי אתה בכלל? מי מינה אותך? עם רגיל, מה שנקרא, שיש, לא הייתי אומר את המילה תמיד בחירות, אבל יש מה שנקרא הסכמות. איזה הסכמות היו במצרים על משה רבנו? לא היו הסכמות. זאת אומרת, אם נגיד שהוא היה מנהיג במצרים, הוא לא היה מנהיג. הוא היה איזשהו שליח. חלק מהעם שלא מצוין בתורה, מי בכלל שמח עליו? חלק גדול ביתה גם לא שמח עליו. לא ידע אותו, לא הכיר את היכולות שלו. אנחנו הולכים לדבר מה שנקרא על איך האמונה נבנית עם האירועים השונים, כמו שאמרתי, מרגע של נמצאים במצרים ועד רגע שיוצאים, ולאחר מכן צעד על המנהיגות. אז אנחנו מדברים על משבר. מה זה משבר? זה משבר. משבר זה שינוי דרמטי, חריף, ממצב אחד למצב אחר. ופה אנחנו נראה שיש פה מספר משברים בתקופה הראשונה, או בשנתיים הראשונות של בני ישראל יצאו למצרים. צריך להבין, כשהולכים לדבר על אמונה, באיזה שלב של האמונה אתה נמצא. אז יש 3 דרגות מאוד מאוד בסיסיות באמונה, ככה הן בניות. אחד זה הכרה בקיומו של אלוקים, אחד להכיר, זה שנמצא. יש כאלה לצערנו שאומרים אין אלוקים. אני יכול להגיד לכם שהוריי יוצאי שואה, בתקופת השואה אמרו אין אלוקים. אז יש מה שנקרא מצבים שאתה בהם אומר אין אלוקים. יש מצבים שאתה אומר יש אלוקים, אבל בוא נראה מה הוא יודע לעשות, מה הוא עושה. וזה השלב השני. אלוקים מנהל את העולם בכל רגע ורגע, והוא בורא את הכל. זאת אומרת, זה כבר דרגה יותר, נקרא את זה יותר עמוקה, שבהם מכירים מצד אחד בקיומו, אבל גם מכירים בזה שהוא כל יכול. והדרגה השלישית, שאי אפשר להתעלם מזה, שאם יש אלוקים והוא כל יכול, הוא קיים לנצח. הוא בלעדי ואין לו תחליף. אין שני לו. זה בעצם 3 הדרגות, שאם נסתכל תכף על האירועים שאני אציין במהלך התקופה הראשונה להיותם במדבר, נראה פחות או יותר את המיקומים שלהם. אז אלה אירועים שאני הולך מה שנקרא לגעת בהם, כיצד הם בונים את האמונה, כיצד הם נשענים על האמונה, או כיצד האמונה בונה את האירוע. או לא, האמונה לא בונה את האירוע, ואז הוא אירוע שיוצא מכלל שליטה. גם זה קיים. כמובן שהבסיס, אני חוזר ואני אומר כי זה דבר חשוב, הבסיס הוא להבין מה היה להם במצרים. לא היה להם אלוהים, הם לא כל כך הכירו בו עד איזשהו שלב. איזה שלב? שלב המכות. שלב 10 המכות,
עם ישראל נחשף בעצם לקיומו של אלוקים וליכולות של אלוקים. היכולות של אלוקים לשנות מה שנקרא את כל הטבע. בני ישראל נחשפו בחלק מהמכות על עצמם כמעט. חושך, כמו שכולנו יודעים, היה חושך במצרים, אבל באזור המגורים של ישראלים, של היהודים הישראלים, היה אור. זאת אומרת, הם הכירו בעובדה שיש אלוקים, קיים אלוקים, והוא כל יכול ומשנה סדרי עולם. אבל אין מה שנקרא למידה מהתורה במידה אמיתית, כיצד זה השפיע על האמונה שלהם. יכול להיות שהם נחשפו לזה. האם זה השפיע? האם הם נהפכו לאנשים מאמינים? לא בהכרח. אוקיי? בכל מקרה, האירוע הזה הוא האירוע הראשון שבו בני ישראל מוקשים, נקרא לזה איזשהו משהו מסוים שנקרא אלוקים, ולפני זה הם לא נחשפו אליו. זה חלק משורש הבעיה שנוצרה במהלך השנתיים הראשונות, שאנחנו קוראים לזה משברי האמונה. אוקיי. אז אחרי 10 המכות, אנחנו מגיעים לאירוע ששם כבר נחשפו על בשרם באופן בולט קריאת ים סוף. אוקיי? אז אלוקים קיים, הוא משנה סדרי עולם. איך העם מגיב על זה? העם מגיב על זה בשירה. יש משפט או פסוק מאוד מוכר, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. זאת ההכרה הראשונה הבולטת של בני ישראל, עם ישראל שעוד לא בדיוק היה עם, אבל זה המפגש הראשון שבו בני ישראל מכירים בעובדה שיש אלוקים, ולכן התורה מציינת את זה בצורה מפורשת. ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. כלומר, זו תוצאה של מה שקרה בקריאת ים סוף. איך הביאו את המושג הזה אלוהים לישראלים? היה רק משה, אבל מה פתאום איך נכנס משהו כזה רוחני? משה רבנו שואל, אני לא רוצה את זה פה כמובן, כי זה קצה המזלג, אבל משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא, תגיד, איך הם יאמינו לי? ואז הקדוש ברוך הוא נותן לו 3 כלים, נותן לכם ניסים, עם הנחש, ועם יד מצורע, נותן לו מה שנקרא, וכשמשה רבנו מגיע, צריך לזכור שמשה רבנו הוא היה נטע זר, בכלל בכל האזור הזה. כשהוא מגיע, הוא נפגש עם בני ישראל להוכיח להם שהוא שליחו של אלוקים, הוא משתמש בכלים האלה, וזה מה שנקרא, מביא אותם לדרגת אמונה מסוימת. איך הוא מביא אליהם את המושג הזה שאני בשם, אני עושה כאן פעולות בשם איזשהו משהו שהוא לא מודע. כן, אותך אנחנו רואים, נקטע עם המקל, הבנו. אתה מוביל אותנו, אומר לנו לבוא אחריך, הבנו. שאלה גדולה שחלק מהמפרשים, מה שאני קראתי, גם כשהתכוננתי לשיחה, במפגש הזה, זה שזה נשאר בגדר של סימן שאלה. כלומר, האמונה לא הייתה עם הקדוש ברוך הוא, אלא עם משה רבנו. דרך אגב, זה מסביר, אני מקדים טיפה את השלב הבא, את חטא העגל. מה קרה בחטא העגל? זה קרה בחטא העגל, אפשר להבין בחטא העגל, בני ישראל רואים במשה כאלוקים. למרות שזה לא נכון, וגם אהרון מסביר את זה, אבל זאת שאלה רמית, שאלה קשה ביותר, שלענות עליה עוד יותר קשה. אבל מצד שני, התשובה גם יכולה להיות תשובה שטחית. אין אלוקים מבחינת בני ישראל. זה שהם נחשפו למכות, נחשפו לקריאת הים, זה משהו שהם אומרים, יש הרבה שאומרים, לא, זה כוח עליון. זה לא אלוקים, אין אלוקים. לא ברא את העולם, זה איזשהו כוח עליון שמסתובב לו בעולם. בכל מקרה, האירוע הזה בונה את המדרגה, הייתי אומר, הבסיסית ביותר באמונה שבני ישראל כן פה, איך אומרים, נחשפים על גופם, על בשרם, למשהו, זה לא משהו שהם רואים מרחוק. הם רואים את זה מקרוב, והם, מה שנקרא, מחזקים את האמונה. ואנחנו עוברים מפה לשלב הבא. 50 יום אחרי שהם יצאו ממצרים, הם מקבלים את התורה. הם מקבלים את התורה שוב. אם מסתכלים על האמונה פה, על דרגת האמונה,
היא לא בדיוק, מה שנקרא, מחברת את בני ישראל לאמונה עצמה. למה? כי שוב, אם זה מתחבר לצורה שנתתי לרגל, שוב, זה איזשהו כוח עליון. כלומר, אנחנו מסתכלים על זה, על פי התוצאות שבני ישראל מגיבים, אנחנו אומרים, יש פה אמונה. האם האמונה הזאת מתחברת לאמונה כפי שאנחנו מכירים אמונה בקדוש ברוך הוא בבורא העולם? שאלה קשה מאוד. שאלה קשה ביותר. אבל בכל מקרה, האירוע הזה של מתן תורה, עם כל מה שקורה סביב הר סיני, מחזק את הקשר בין מה שאנחנו מגדירים אלוקים ובני ישראל. צריך להבין שזה מדרגה נוספת שבונה את האמונה בקרב בני ישראל, הולכת, מה שנקרא, הייתי אומר, ותופחת, הולכת ומתחזקת. האירוע הבא, משה מצטווה על ידי הקדוש ברוך הוא לבנות את המשכן. פה אפשר לראות משהו שהוא שונה מכל האירועים שהיינו עד עכשיו. מה אני מציג פה לשקף? משה פונה לבני ישראל, דרגת האמונה בבני ישראל, מהי? אמונה מלאה. איך אנחנו יודעים? היקף התרומות מעל המצופה. משה רבנו מבקש מהעם, באמצעות אהרון, באמצעות מנהיגים, חבר'ה, בואו תתרמו, הולכים לבנות במשכן. מה קורה פה? העם נרתם, התורה מציינת שבתוך אוסף התרומות אין רק מטבעות, יש הרבה חפצים יקרים. זה מצביע על חיזוק או על הקשר היותר חזק שהולך ומתחבר בין בני ישראל לקדוש ברוך הוא. שוב, זה עדיין משאיר בסימן שאלה, האם הם הכירו בקיומו של בורא עולם? לא בהכרח, לא בטוח. אבל יש קשר, מה שנקרא, כי הם נרתמים למשהו שהוא מאוד מאוד חיצוני להם, משכן. מה זה המשכן הזה? מה זה אומר? אבל כשהם מבינים מדברי משה שהמשכן הזה זה מקום שבו תהיה שכינה, זה אולי מלא את דרגת הביטחון או דרגת הקשר לזה שבאמת יש פה בורא עולם. עד כמה אפשר להגדיר את זה בשפה שלנו כעובדה קיימת, לא בהכרח, לא בטוח. אבל בכל מקרה, ההתנהגות באירוע הזה מצביעה על איזשהו שינוי דרמטי שקורה. זה פעם ראשונה בעצם שהם מתבקשים להירתם ולתת מעצמם. על בסיס זה מה שהם נתנו פה בתרומה למשכן, אמרתי לא רק מטבעות, זה מצביע על, הייתי אומר, מעבר לניסיון להתחברות, אבל התחברות לקדוש ברוך הוא, זה התחברות למשהו. ביטחון שהם נותנים את הכסף, זה ביטחון. זה ביטחון, אבל אני אומר לכם, הדגש הוא לא רק על הכסף. הדגש הוא, זה צריך להסתכל, על זה שהם בעצם מביאים למשכן כל מיני חפצים יקרים. אנחנו יודעים שאנשים שהן מתחברות מאוד לכל מיני חפצים וקשה להם להיפרד, נשים, מה שנקרא, מביאות למשכן ותורמות את מה הדבר הכי יקר להם. מראות. נשים היו, מה שנקרא, כל בוקר, כמו שאתם יודעות, לא חדש לכם. מסתכלות במרום, מה זה? לא בוקר. אבל זה אחד מהחפצים הכי יקרים לנשים. מראה, להסתכל בבוקר. איך אני נראית? הלכו ותרמו את החפץ הזה למשכן. אפרופו, זה דבר מעניין. מה עשו עם המראות האלה? ציפו את הכיור. למה ציפו את הכיור ולא סתם משהו אחר? אמרו כשהדברים באים לרחוץ את ידיהם ואת פניהם, שיסתכלו ויזכרו שיש להם אישה בבית. אוקיי. זה בגלל שהזיכרון קצר. אפשר להבין, אנחנו לא נכנסים לפה כרגע מתוך הסוגיה הזאת, אבל כשעושים חשבון, יודעים שיש כאלה שסוברים שבסך הכל יצאו ממצרים בין 3 ל5 מיליון איש. 600,000 גברים, אבל בערך בין 3 ל5 מיליון יש כל מיני סברות שמחלקות את התחום הזה למספר נקודות. אפשר להבין מה קורה אצל עם שלא ידע לעמוד בשלשות ומוציאים אותו בלילה ממצרים, איך הוא מתנהג במדבר. רק זה שווה הרצאה או התעסקות או דיון או עיון
מה קורה במדבר כש3 מיליון, מספיק 3 מיליון, הולכים במדבר. כבר לא מדבר מה שנקרא על הבעיות שיש שם. מים, לבוש, הבטחה, שמירה בלילה. אבק. ג'ינג'י, גם אנחנו באמצע הדרך. אוקיי, אז עד עכשיו בעצם בני ישראל נמצאים במדבר באופוריה אמיתית. אופוריה. יצאנו ממצרים, חצינו את ים סוף, איזה דבר מדהים הדבר הזה. המשכנו הלאה, קיבלנו את התורה, עמדנו סביב הר סיני, הר סיני הזה מה שנקרא דלק, בער, קולות, אירוע מה שנקרא, שמי שעכשיו מבקר באירועים של ימי העצמאות במדינות השונות ורואה למשל ביפן וסין, איך אומרים, מתפעל מהטכנולוגיה שמופעלת שם. בהר סיני הופעלה דרך אגב בטכנולוגיה הכי מתקדמת. אז הם היו באופוריה. ואז מה קורה? האופוריה הזאת נמשכת? לא. פה היא נעצרת. האירוע הבא שאני מציג זה אירוע שמצביע, אולי הייתי אומר אפילו בסימן שאלה, רגע, יש אלוקים? יש אלוקים? כן, בטוח יש אלוקים? איך יכול להיות? אומרים בני ישראל, אנחנו נמצאים במדבר, הולכים ברגל, עייפים, מותשים, אין מה לאכול. זה מה שהם אומרים. למה ילידנו ממצרים אמרו במדבר? כי אין לחם ואין מים ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. הקדוש ברוך הוא הוריד להם שם מים. הוא היה טעים. האם זה הספיק להם? ממש ממש לא. המשבר הראשון בעצם, אם אפשר להגדיר את זה באמונה, זה המשבר הזה. למה? כי הם היו צריכים מה שנקרא להאמין שהקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים מתוך הבטחה, כמו שכתוב בתורה, אני מביא אתכם לארץ אבותיכם, לארץ שהתחייבתי לאברהם, יצחק ויעקב. ואז מה קורה פתאום? מרימים את היד. חבר'ה, אנחנו מצטערים. מי זה הקדוש ברוך הוא שהבטיח שיביא אותנו לארץ ישראל? איזה הביא אותנו לארץ ישראל? תראו לאן הוא מביא אותנו. למדבר. אין לחם, אין מים, אין בשר, אין דגים. איפה כל האוכל הטוב שאכלנו במצרים? למרות שיש ויכוחים גדולים ביותר, מה הם אכלו במצרים? איזה דברים הם אכלו במצרים? אבל בכל מקרה, ככה הם מבטאים את הכאב שלהם. לאן הבאת אותם? משה בקטע הזה, זה המפגש הראשון שלו בעצם עם זה שמסובבים לו את הגב. משה נשבר. ואני מציין פה, משה מרים ידיים, מבקש את עזרת הקדוש ברוך הוא. לכן בכל המשברים שלו, הוא עצמו לא יצטרך להוציא את המשבר. בלי הקדוש ברוך הוא לא היה נשאר. הוא לא נשאר כמנהיג, ומי יודע מה היה קורה עם העם. בכל המשברים שאני אציין תכף בנקודות המצוינות האלה, מי שהוציא אותו זה הקדוש ברוך הוא. שאלה? איך זה מתחבר לאיסוף תרומות? איפה הם אספו את התרומות? למשכן, שנתבקשו לה... איפה הוא היה אמור להיות? כי זה היה כבר במדבר שהם אספו את התרומות? כן, אמרתי. זה היה משכן נייד. נציין מה שנקרא את הזר. הכרונולוגיה. יצאו ממצרים, 50 יום אחרי זה קיבלו את התורה, ואחרי מספר חודשים התחילו בעצם לבנות את המשכן. משה הוא מתקבל קריאה מהקדוש ברוך הוא, צריך לבנות פה משהו כדי שנוכל להתחבר. יש כאלה שאומרים, זה מתאים לנו לבתי כנסת, איזשהו חיבור יותר מוחשי. אי אפשר להישאר מה שנקרא כעם שמסתובב במדבר, בלי שהוא משהו שמוגדר, שזה המקום שבו השכינה שוכנת. אז בזמן הזה שאתה מדבר עליו עכשיו, הם זה בעצם... כבר אחרי. זה כבר אחרי. שהם המשיכו? נכון, הם המשיכו. זאת אומרת, אחרי קבלת התורה ואחרי הקמת המשכן, שהוא משכן נייד, כן? מגיע מה שנקרא המשבר הראשון, יש כאלה שאומרים שהמשבר הזה הוא משבר שבקושי הצליחו לצאת ממנו. ובכן, משה מבקש את עזרת הקדוש ברוך הוא. אבל תשמע, אני לא מסוגל להתמודד עם זה. מה, אין לי כוח להביא להם אוכל לדברים מהסוג הזה. דבר ראשון שמשה מתבקש זה למנות סנהדרין. כלומר, שמשה פונה פה ומבין שבעצם עם ישראל מתנדנד, משה בעצם מבין את זה שהאמונה פה בעצם נשברת, שאין אמונה. הוא אומר לו, תשמע, הקדוש ברוך הוא, אני לא מסוגל להתמודד עם זה לבד. אם משה מקבל עצה מהקדוש ברוך הוא, לך תקים מה שנקרא
מועצת עם, סנהדרין, הם יעזרו לך. הם יעזרו לך בכלל בהתמודדות. לאו דווקא בנושא שאחר כך בהמשך בתורה, מצוין שהסנהדרין עסקו, בין היתר גם בשפיטה וכו'. אבל נקודת הזמן הזו, הסנהדרין נועד למה? למגע עם העם שזועק. הסנהדרין בא לרכך את הכאב מהצעקה האדירה שבני ישראל פונים אל משה רבנו בעצם. ואז הקדוש ברוך הוא מוריד פה סלבים לחודש אחד, לא לעשות בזה יותר מדי, אבל הפעולה הזאת שהקדוש ברוך הוא עושה, מצליחה להרגיע חלק מהעם, אבל זה לא מספיק. זה לא מספיק, ופה אנחנו מציינים שהקדוש ברוך הוא גם החליט מה שנקרא לזרוק חלק מהספסוף. אתם יודעים שהרבה מאוד מצרים הצטרפו לישראל ביציאה ממצרים. יש כאלה שאומרים שהצטרפו במכת החושך, אבל היה ספסוף גדול מאוד, שלא מזוהה כישראלי, אלא מזוהה יותר כמצרי. הספסוף הזה הוא היה מנותק לגמרי מכל סממני יהדות או סממנים יהודים כלשהם, והוא חלק מהרעש והצעקה שעשתה, והקדוש ברוך הוא פה, כמו שהתורה מציינת, אש מכילה חלק גדול מהספסוף. בכל מקרה, המפגש הזה, נגדיר אותו במושגים שלנו, מה זה? מרידה בהשם ובמשה, פשוט מרידה. אין מילה אחרת שמתאימה לתובנות שלנו מאשר מרידה. כלומר, יכול להיות שזה כפירה, אבל זאת מרידה בצורה מסוימת בהשם. הקדוש ברוך הוא מבין את המצב של עם ישראל, ובין היתר מזכיר להם, יש כל מיני פסוקים שקופצים בתקופה הזאת, מזכיר להם, חבר'ה, לא לשכוח, אנחנו הולכים לעם ישראל, למדינת ישראל, לארץ ישראל. אנחנו הולכים כי אני הבטחתי את זה, אני מחויב להבטחה. אוקיי? אז הקדוש ברוך הוא מבטיח ומזכיר להם את הדבר הזה, ובין היתר גם אומר להם, אנחנו, מה שנקרא, נלחם בענקים, אני אלחם בענקים. הוא מקדים פה בחלק מהפסוקים את מה שבני ישראל תכף נראה פוגשים במהלך האירוע, הייתי אומר, הדרמטי ביותר, ותכף נראה למה הוא הכי דרמטי שביותר. כולם בעצם מכירים את סיפור המרגלים, אבל שווה להיכנס קצת לעומק בשביל להבין את האירוע עצמו, אוקיי? אז קודם כל, בני ישראל בעיקרון פונים למשה רבנו אחרי שהם קיבלו את התיאבון. הם רואים שבעצם הקדוש ברוך הוא מבטיח ומקיים, גם משה מקיים. אומרים למשה, תשמע, אוקיי, אנחנו מבינים שהולכים לארץ ישראל. מה קורה שם? מה קורה שם בארץ ישראל? זה מתאים לנו? זה לא מתאים לנו? יש שני פסוקים נפרדים בשני ספרים שונים, בחמישה חומשי תורה, שמבטאים בעצם את המטרה של שליחת המרגלים. כלומר, משה לא עושה את זה אוטומטית. העם פונה למשה, משה מתלבט, מתייעץ עם השם. פשוט מאוד, מתייעץ עם השם. השם אומר לו, מה? שלח לך. אתה רוצה תשלח, אתה לא רוצה תשלח. את משאיר בידו את ההחלטה. שאלה קשה בעצם שואלים, למה הוא השאיר בידו את ההחלטה? למה הקדוש ברוך הוא לא נותן אותו ביטחון? כן, תשלח אותם. אומרים שהקדוש ברוך הוא הבין שצריך לבנות את משה כמנהיג, ולכן הוא לא לוקח החלטות במקומו. אוקיי, אז יש לנו שני פסוקים שמבטאים את המטרה של שליחת המרגלים. האחד זה לראות האם הארץ מוכנה לכיבוש. תכף להבין מה זה נקרא, ארץ מוכנה לכיבוש. ושתיים, איזה סוג של ארץ זאת? עם ישראל לא מבטא את הרצון לשלוח מרגלים בין שתי המטרות האלה, אבל אלה שתי המטרות שהמפרשים מציינים על פי מה? על פי המשימה כפי שהוגדרה על ידי משה רבנו. כשמסתכלים על המשימה הזאת, בקורס קמ"נים, קציני מודיעין בצבא, מלמדים את זה. זה אחד מהשיעורים שכשאתה הולך לעשות מה שנקרא
סיור או תיור במדינה זרה, בוא תסתכל מה שנקרא, איך הגדיר משה רבנו את המשימה. אבל יש פה נקודה מאוד מעניינת. אנחנו אומרים מרגלים, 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 מרגלים. חבר'ה, הם לא נשלחו כמרגלים, בוא נזכור. הם נשלחו כמי? כתיירים, כצופים. אל תשכחו את המצלמות, חבר'ה. קחו את המצלמות, יש לכם משימה ל-40 יום, לכו תצלמו, אין לכם מגבלות של פילם. אין מגבלות של סוללות, תצלמו כמה שיותר. האירוע הזה קורה שנתיים, ואנחנו בעצם נמצאים בעידן, שבוע הבא ביום ראשון, לכ"ט בסיוון. זה בדיוק המועד, כן? זה בדיוק המועד שהם נשלחו. כ"ט בסיוון, שבוע הבא יום ראשון, בשנת 2449, להקמת העולם, לבריאת העולם. הם נשלחים, והם נשלחים ל-40 יום. מתי הם חוזרים? כולם מכירים את הסיפור. הם חוזרים בתשעה באב. תכף ניגע בסוגיה הזאת. אז המשימה הזאת, נעבור עליה בקצרה, כי הזמן קצר, אבל לזכור שאת המשימה הזאת מגדיר משה, לא העם. העם מבקש לשלוח תיירים, העם לא מבקש לשלוח מרגלים. אז תעלו בנגב, תראו את הארץ, תראו איך העם הזה נראה. חזקים, מה הם עושים? הם עושים התאמנות בבוקר, הם איך אומרים, בונים כל מיני דברים חזקים שמראים שזה עם חזק ביותר. איזה ארץ זאת? ארץ טובה או ארץ רעה? לכו תראו, יש מה שנקרא שדות. איזה סוג של ארץ, איזה סוג של אדמה זאת? האם הוא יושב במחניים או במבצרים? האם הוא בנוי כארץ, כמדינה, כעולם, כעם שמתגונן מפני קרבות? צריך להתכונן אחרת. אם הוא יושב במבצרים, זה צורה אחת של כיבוש. אם הוא יושב מה שנקרא, הייתי אומר אוהלים, אבל בצריפים או בשלוגיות, זה צורת כיבוש אחרת. כן? לכו תסתכלו. השמנה היא נרזה, אם יש לה עצים, אין עצים, עצי פרי, לא עצי פרי. שדות. אוקיי. ואז מה קורה? ואז מה קורה? צריך תרגיל שאני זוכר אותו עוד באוניברסיטה, שלמדתי מה שנקרא סטטיסטיקה. אתם בטח מכירים את התרגיל הזה. כולם מכירים את הדף הזה? כן. מה אתם רואים פה? דף לבן. מה אתם רואים? מה רואים פה? יש כאלה שאומרים, נקודה שחורה. מה הנקודה שחורה? חבר'ה, בחייכם, תסתכלו כמה לבן יש. זה בדיוק התוצר, זה בדיוק התוצר של המרגלים. המרגלים נשלחו האנשים הכי מכובדים. 12 נשיאים, כל אחד, מה שנקרא, מבית מדרשו של שבט. לעילה ועילה. לעילה ולעילה זה לא מילה. המשובחים ביותר. מה זה המשובחים ביותר? לא אלה החזקים שרגילים ללכת ברגל. מה פתאום? אלה שיש להם ראש על הכתפיים. אלה שאמורים להביא למשה רבנו את הפרטים הנכונים של מה שהם רואים. אבל מה קורה? הם חוזרים אחרי 40 יום. ומה קורה? שומו שמיים. מה שהם ראו, הם עושים מה שאנחנו אומרים שאסור לעשות. הם מפרשים את היכולות של העם הזה, או את חוסר היכולות של עם ישראל מול העם הזה. היה אסור להם לפרש. תנו את הפרשנות הזאת למי? למשה רבנו. לדו-שיח בין משה רבנו לקודש ברוך הוא. מה אתם עושים? ופה הם גרמו לבעלה בלתי רגילה. הפחדה אחת גדולה, הפחדה כזאת, שבני ישראל טוב ניגע בזה, מבקשים, כמו שאומרים, לפרק את החבילה. כלב בן יפונה ויהושע בן נון, כן. מה זה הענקים האלה? אתה יכול להסביר על מה מדובר? סליחה. לא זוכרת, כאילו.
12 נשיאים, נשיאי קהילות, נשיאי שבטים. כן. כל שבט היה נשיא. אוקיי? אחד מהשבטים שם, או יותר נכון, אחד מהנשיאים, הוא לא שבט, זה קהת, שהוא לא בדיוק שבט. אבל כל היתר הם נשיאים של שבטים. עכשיו צריך להבין. מה זה? רבנים. יותר שיותר מרבנים. התכוונתי לענקים, מה... כן. 12 האלה שנשלחים. לא, הענקים שישבו בארץ. זה המקומיים כאילו? אוקיי, סליחה. פילים. רצתי מהר מדי. הם באו לארץ, הם אמנם צילמו את מה שהם התבקשו, אבל חזרו בחזרה על מה הם אומרים, ראינו, מה הם אמרו? דבר ראשון, ארץ אוכלת יושביה, וענקים. ראו שם איזה כמה אנשים גדולים באמת, שהפרשנים אומרים שבאמת חלק בתקופה ההיא היו אנשים גדולים יותר. מה זה גדולים? 6 מטר, 7 מטר. יש כל מיני סברות, אני לא נכנס כרגע. איך הגיעו למסקנה הזאת? כן, כן. אז הם ראו אנשים ענקים, הם ראו הרבה לוויות. הם הסתכלו במשקפת שם שנמצאת בצד, אתה רואה? לא, היא קטנה מדי. זה משקפת. זה משקפת. משקפת פרץ. בכל מקרה, לעולם יזכרו לו את זה. הקדוש ברוך הוא, מה שעשה, אבל מה שהוא... בכל זאת, לא, זו קבוצה לא קטנה. נסו לדמיין, 12 אנשים נכנסים לארץ זרה, הם יכולים להסתתר? הם לא יכולים להסתתר כל כך. אז הקדוש ברוך הוא עשה מעשה נבון מאוד הרבה מפרשים. הוא גרם להרבה אנשים שמתו בכל עיר ועיר. אנשים שם היו עסוקים בהלוויות. עכשיו, המרגלים, או יותר נכון, התיירים האלה, 12 התיירים, ראו כל כך הרבה לוויות, מה הם הבינו? ארץ אוכלת יושביה. הם אוכלים אחד את השני. בקיצור, הם חוזרים בחזרה ואומרים את הדברים האלה, זה מה שנקרא המשבר הגדול ביותר. מולם עומד מה שנקרא כלב בן יפונה, שהוא היה משבט יהודה. אומרים בכלל שכשאלה תיארו, אז הוא הלך ונשכב על קברי צדיקים במערת המכפלה. אבל נעזוב את זה כרגע. בכל מקרה, בהתמודדות הזאת שהם באים למשה ומספרים מה גורלו של העם, אם הוא ייכנס לארץ ישראל, אומר להם כלב, חבר'ה, נא להירגע, אנחנו שנקרא נהיה מסוגלים להתמודד עם זה. ואז, אחרי הרעש הגדול הזה, יש פה איזה סוג דו-שיח כזה מעניין שאני רוצה רק לקחת בו על רגל אחת. הם מבקשים לחזור למצרים. הייתי אומר שזה כבר משבר מנהיגות של עצמו. לא סומכים על משה רבנו. הוא כבר מדבר על משבר של מול הקדוש ברוך הוא. אין אמונה. איזה אמונה יש? אנחנו רוצים לחזור למצרים. משה ואהרון, כמו שהתורה מציינת, וזה מעניין, התמוטטות. פשוט מתמוטטים. נופלים על הרצפה והתמוטטים. זה ממש משבר. יהושע וכלב, שניים מתוך 12 הנשיאים, קוראים את הבגדים, מדברים בשבח מדינת ישראל או ארץ ישראל, ומנסים לשכנע את העם, אין מה לפחד. ואז, כמו שכתוב פה, הקדוש ברוך הוא מחליט שהעם ילך לארץ ישראל במשך 40 שנה, זה העונש הגדול של בני ישראל. הביאו על עם ישראל בכלל, אמנם אלה הולכים במדבר, זה 40 שנה, אלה שנמצאים במדבר ואלה שיגדלו, אלה שנכנסו למדבר, לא יחיו, ימותו במדבר, 40 שנה זה מכה, זה עונש חזק ביותר, אין ספק, אבל אפשר להכיר בזה כמשבר, המשבר הרציני ביותר, שהשאיר הרבה מאוד, מה שנקרא, צלקות. זה דור, זה דור שלם, זה דור שלם. רק תזכורת קטנה, שאחרי שנכנסו לארץ ישראל, או יותר נכון, לפני שנכנסו לארץ ישראל, יהושע בן נון גם שלח מרגלים, והם כבר שלח 2 מרגלים, ושני המרגלים האלה אמרו בצורה מפורשת, אין בעיה חברים, אנחנו נכנסים פנימה, הם היו בשטח, ריגלו, הביאו נתונים ואמרו אנחנו נצליח
לנצח ולכנס לארץ ישראל. זה לגבי הקטע הראשון של משבר האמונה. אני אנסה קצת לקצר, כי זמננו קצר, נכון מה ישמע? זה הנושא של מחלוקת קורח ועדתו. אמרתי, צריך להבין שבמדבר, במצרים, הקדוש ברוך הוא מינה את משה, נתן לו מה שנקרא שרוך הדרכה, להיות המנהיג בבני ישראל. אבל לא כל כך הכירו בזה. המשבר הראשון, החזק ביותר, שמישהו חולק על דעתו של משה רבנו, או בכלל על קיומו כמנהיג, זה קורח. אז בואו רק נבין מי זה קורח ואיפה הוא בא. זה המבנה של שבט לוי ולוי. לוי בנו של יעקב, היו 3 בנים, גרשון, קהת ומררי. עמרם, הבן של גרשון, לא מצוין פה. זה עמרם, אהרון ומשה, אוקיי? הבן השני קהת, יש לו בן יצהר, הבן שלו זה קורח, כלומר, סליחה, קהת הוא גם האבא של אברהם, זאת אומרת, משה ואהרון הם בני דודים של קורח, אוקיי? אלה, אפשר להגיד שאלה בני דודים, הם בני דודים שניים. בני דודים שניים. שניים, בדיוק, בני דודים שניים. אוקיי. למה? אברהם ויצהר אנוכי, נכון? לא, גרשון וקורח, קודם כל. אברהם ויצהר הם אחים. אברהם ויצהר הם אחים בניו של קהת. הם בני דודים. הם בני דודים, קורח, משה ואהרון, הם בני דודים. יש פה בן אחד, הבן הקטן ביותר, הוא זה בן של קהת. יש לו 2 בנים, לצפן ומשלם. קורח מגייס 250 איש, לא סתם איש, אלא מנהיגים. צריך להבין שאז כבר העם היה מעל 5-6 מיליון, לפי הערכה של פרשנים, 6 מיליון, זה כבר מספר די ענק, לא גדול, ענק. היו שם הרבה מאוד, מה שנקרא, נשיאים, ראשי קהילות, דברים מהסוג הזה, וקורח מגייס 250 איש. איך 5 מיליון אם הדור לא זכה לבוא? הוא לא בזבז את זה. זאת לא בדיוק, עוד לא בזבז את כל מה שנקרא, כל אלה שנכנסו לארץ. מתוך ה-600,000 דברים שהיו צריכים לעמוד במדבר, בתקופה הזאת, בתקופה קצרה ביותר, אחרי שהם יצאו ממצרים. בוא נאמר שזה סדר גודל של השנה הרביעית בצאתם ממצרים, כלומר, היו שם עוד 36 שנים לשהייתם במדבר. אוקיי? בכל מקרה, קורח לוקח 250 נשיאים מהדת בני ישראל, יחד עם עוד מנהיגים דומיננטיים מאוד, ובא למשה ואומר, חבר'ה, מי אתם לכם? מי מינה אתכם? מה, היו פה בחירות או משהו? לא, שגבי פריימריז, לא, צריך להבין, זה דבר מוזר ביותר. מי אתם בכלל? זאת אומרת, קורח בעצם, אומרים דרך אגב שקורח, דרך אגב אנחנו משתמשים במילה עשיר כקורח. אתם יודעים מאיפה זה בא דרך אגב. מסתבר, על פי אחד מהחקירות, שקורח, יוסף השאיר שלושה מטמונים גדולים מאוד של כסף וזהב. קורח מצא את אחד מהאוצרות, ולכן אומרים שקורח היה איש עשיר מאוד, ולכן אנחנו משתמשים בביטוי עשיר כקורח. זה למה הוא עשיר מאוד, בגלל שהוא נפל עם כל הראש שלו אחר כך כל הרכוש. ראו איזה רכוש יש לו, אז הבינו שהוא עשיר מאוד. בכל מקרה... זו בעצם המפלגה הראשונה בתולדות עמנו. דיברנו שיש שין מסוים. לא, אני מביא עובדה, זה ההיסטוריה, לא חשוב מה חשוב מה. אני משתמש בשין. יש ביטוי שאנחנו לא משתמשים בו. פרופסור שמש, תרשה לי לברוח מה שנקרא מהפינה הזאת. לא, אני מדבר עכשיו ברצינות, לא מהצד הפוליטי, אני מדבר מהצד ההיסטורי. נכון. זאת בעצם המפלגה הראשונה בעמנו. לפני זה היו התאגדות מפלגתית, לא הייתה. זה בעצם התיעוד הראשון של אפשר מפלגה. להגיד בזה שההתאגדות הזאת בעצם היו לה גם מה שנקרא מטרות מאוד ברורות.
מה הייתה המטרה שלהם? להפיל את משה רבנו. נכון, בדיוק, לכן יש לה את כל ההגדרות של מפלגה. על זה יש לנו ויכוח, מה זה הגדרה של מפלגה? מפלגה זה בא מהמילה של בכל מקרה יש פה דבר שהוא מעניין. אין פה מה שנקרא התרסה על מנהיגות, רק על מנהיגות. יש פה התרסה כלפי משה, על מה? שמשה ממנה מקורבים. זה דבר שהוא מאפיין מנהיגים. אנחנו מכירים את זה, זה לא סוד. קשרים. כן? פרוטקציה. כן? מה מעניין פה? שמשה רבנו, את אח שלו הוא לא מינה בעצם. מי שמינה את אח שלו, את אחיו ככהן גדול, זה הקדוש ברוך הוא. אבל, מה עושה משה רבנו? לוקח את הילד הזה, את אליצפן, שהוא הבן של הדוד הצעיר ליותר עוזיאל, וממנה אותו כנשיא של שבט קהת. לפי התורה, שבט קהת מנה עשרות אלפים של אנשים. עשרות אלפים, אני מדבר בלי ילדים. עשרות אלפים של אנשים, הכוונה מבין 20 שנה ומעלה. עשרות אלפים. מה פתאום לקחת את אליצפן, שהוא בכלל הבן של הילד הקטן ביותר, של קהת? אני, קורח, אני הבן של יצהר, שהוא הבן מספר 2, אני לפניו. את זה, זוהי שורש המחלוקת מצד אחד, אבל צריך להבין שלא רק זה הפריע לקורח ועדתו. הפריע להם בכלל עצם קיומו של משה רבנו כמנהיג, זה מאוד מאוד הפריע להם. למה? כי קורח כבר בשלב הזה היה לו מעמד מאוד מאוד ברור. לא רק של 250 איש הולכים איתו, אלא קהילות שלמות. הוא היה איש מאוד מכובד. כן, בדיוק, הוא היה איש מאוד מאוד מכובד. ותארו לעצמכם, מה קורה כשאיש כזה מתעורר בוקר אחד ואומר, רגע אחד, סליחה שנייה. משה, א', הזכירו שלנו גם כן. זאת אומרת, המנהיגות של משה נקנתה בזכות מה? בזכות הקדוש ברוך הוא. אם מסתכלים מה שנקרא על משה כמשה, כאדם, עם תכונות של מנהיג, לא בדיוק לא תכונות של מנהיג. זה לא בדיוק התכונות האידיאליות של מנהיג. וזה מאוד מאוד, כמו שאומרים, הפריע. מה עושה משה רבנו בקטע הזה? שוב, משה רבנו מרים ידיים, אין לו כוח. זקוק, כמו שאומרים, לעזרה הקדוש ברוך הוא, אולי איזשהו גישור יעזור לו. והוא הולך באמת לשני המורדים הבולטים ביותר, דתם ואבירה, ומדבר איתם. זה לא עוזר לו כמובן. הם מתלוננים, יש להם טענות קשות מיותר, והם אומרים, חבר'ה, עזבו את הכל, בואו נדרוש לחזור למצרים. או שמשה יתפטר. שיעזוב את התפקיד, שייתן לו מה שנקרא את השרביט, אנחנו כבר ננהיג את העם כמו שצריך. זה משבר המנהיגות, אמרתי קודם שיש משברי מנהיגות קטנטנים. זה משבר המנהיגות הגדול ביותר, ושימו לב למה אני אומר הגדול ביותר. משה אומר להם, בואו ניקח את מבחן הבחירה, בואו נראה במי הקדוש ברוך הוא בוחר. אבל יש פה דבר שהוא מעניין, זה פעם ראשונה שהתורה מציינת משהו שהוא לא קיים. בכל האירועים שבני ישראל נפגשים עם כל מיני מרידות, מה עושה משה רבנו? מתפלל להשם. הקדוש ברוך הוא תעזוב אותם, זה עם, מסכנים, יצאו עבדים, סלח להם. במקרה הזה, איך אומרים בשפה שלנו, מה אומר הקדוש ברוך הוא? תיכנס בהם. האם אמא שלהם? כן, זה באמת כואב הדבר הזה, אבל אתה צריך להבין למה הוא עשה את זה. יש פה מבחן מנהיגות. אומר משה לקורח, אתה יודע מה? עזוב, אנחנו לא מחליטים. בוא נראה. בוא נקריא מה שנקרא איזשהו קטורת על המזבח, נראה איזה קטורת הקדוש ברוך הוא יקבל ומה הוא ידחה. בקטע הזה, אומר משה לקדוש ברוך הוא, אל תפעל מנחתם. אבל תחשבו, אני לא רוצה לדבר על זה במושגים שלנו היום, אבל תחשבו על זה, שמשה יודע, שמה? שברגע שהקדוש ברוך הוא לא יפעל מנחתם, לאיפה יהיו האנשים האלה? הקדוש ברוך הוא יהרוג אותם. זאת אומרת, אין לו ספק שהוא הולך להמלצה הכי קשה שאפשר להגיד. תהרוג מה שנקרא את בני ישראל.
אל תפעל מנחתה כשהוא... אבל. סליחה? מוזר שהוא זה שמנחה את התוצאה. זה לא מנחה, הוא מבקש. הוא מבקש. ברור? רגע, א', לא בטוח שהקודש ברוך הוא יקבל את זה. לא בטוח שהקודש ברוך הוא יקבל את הבקשה שלו. אבל עצם קיומה של הבקשה מראה שמה? הוא לא מנהיג. וזה לא בדיוק מנהיג. אם אתה פונה לקודש ברוך הוא בבקשה כזאת, אתה לא בדיוק מנהיג. אבל אין מה לעשות. צריך להבין שעמד מולו מה שנקרא לא רק 250 וקורח, אלא עמדה מולו קהילה אדירה. אין לו כלים. לא תקשורת חבר'ה, לא פייסבוק, שום דבר. יש לו מה? קודש ברוך הוא. אם הוא היה מבקש מהקודש ברוך הוא לסלוח להם, מה הוא מבין? שזה לא ילך. לכן הוא גם לא מבקש את הסליחה. הוא לא אומר לקודש ברוך הוא, סלח להם. לא. סליחה על הביטוי, תקדש להם. הקודש ברוך הוא מה שנקרא מקבל את הבקשה. זה אחד מהדרמות הגדולות ביותר שיש בעם ישראל, שמצד אחד, ושימו לב, זה מתקשר לאמונה. כי אם הייתה אמונה חזקה, קורח לא היה קם ומתמרד או ממריד עוד 250 נשיאים. פה כבר הייתה מה שנקרא אמונה רועדת, אמונה לא בסיסית, אמונה לא חזקה. ולא סתם קורח מבקש ממשה רבנו, לך תפנה. למרות שמשה רבנו, הוא יודע שמשה רבנו הוא שליחו של הקודש ברוך הוא. עדיין זה לא מספיק חזק, אין אמונה. הקודש ברוך הוא אומר, חברים, משה רבנו ולאהרון, חבר'ה, תפסו עמדה. זוזו מה שנקרא מפה, כי עוד מעט הולכת להיות פה רעידת אדמה הגדולה ביותר שהייתה אי פעם בעולם. וכמובן, ותפתח הארץ את פיה ותבלע את קורח ואת כל רכושו ואת כל משפחתו ואת כל הקרובים. זה חתיכת מכה. אומרים שלא רק 250 נשיאים, אלא 250 וכל משפחות, הילדים והכל והכל והכל. היחידים שניצלו פה, וזה לא מצוין פה, זה מצוין בספר, קצת יותר מאוחר, ילדי קורח, בניו של קורח, לא מתו. הם לא מתו כי המפרשים אומרים למה הם לא מתו, בדקה ה-90 הם חזרו בתשובה. כן. אבל בכל מקרה, מה בני ישראל גמרו עם האירוע? מה פתאום? כשהם רואים את הדבר הזה, הם נהיים עוד יותר חריפים. זה מדליק אותם עוד יותר. ואז מה הם אומרים? צועקים כנגד משה. הקודש ברוך הוא בלית ברירה, מעבר למכה הזאת, זורק מגפה בעם ישראל. התורה מציינת 14,700 איש מבוגרים, הלכו במגפה. זה משבר מנהיגות, הייתי אומר, זה מבחן מנהיגות, התוצאות הן ברורות. אין פה מנהיג. לא היה פה מנהיג. היה פה קודש ברוך הוא. זה מה שניצח פה. האמונה מצד אחד לא הייתה קיימת אצל עם ישראל, היא התפוררה בשלב הזה, ואנחנו מה שנקרא מגיעים למצב שאחרי האירוע הזה, הייתי אומר, קצת הארץ שקטה. משה עוצר את המגפה בכל מקרה, הוא לא יכול להשלים מהעובדה הזאת. הוא עוצר את המגפה, הוא לוקח קטורת מהמזבח, והולך ומסתובב בין המתים לבין החיים. אומרים שהקטורת יש לה איזשהו סממני הצלה, הוא עוצר את המגפה, אחרת מי יודע לאן הייתה מתגלגלת. מזה יש לנו מה שנקרא לקח גדול ביותר בחיים, בכל החיים שלנו. פרקי אבות מלמדים אותנו שכל מחלקת של לשם שמיים סופה להתקיים. אומרים דרך אגב שמחלוקת בין בני זוג היא מחלוקת לשם שמיים. כל מחלוקת בין בני זוג, אני אומר את זה פה לכל המשפחות, כל מחלוקת בין בני זוג נקראת מחלוקת לשם שמיים. ואז מה? סופה להתקיים, זאת אומרת סופה להתקיים כמחלוקת מבלי מה שנקרא להרוס את התא המשפחתי. אבל מחלוקת שאינה לשם שמיים, כמו המחלוקת של קורח ועדתו, סופה מה שנקרא להתכחד, ואנחנו צריכים ללמוד מזה מה שנקרא לקח. לעסוק במחלוקות שהן בעיקר לשם שמיים. תודה רבה.